מה לא יעשה האדם בעולם הזה? להינצל מעבירות. העולם שלנו כולו בעיות. מה יעשה האדם וינצל מעבירות? רבי אומר, רבנו הקדוש, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. דבר ראשון, דע מה למעלה ממך. תסתכל מה למעלה ממך. עין רואה, הכל מצולם. אוזן שומעת, הכל מוקלט. וכל מעשיך בספר נכתבים. מה זה כל מעשיך? תדע לך, לא רק הדיבור שלך, התוצאות ממה שדיברת. אמרת מילה אחת, איפה זה יכול להגיע? ראית משהו לא בסדר, במה זה פוגע? כל מעשיך בספר. ספר זה נצח, נשאר לעולם. אם ידע האדם, כל מה שעושה מתועד, שתקל אחת על עצמו. דע מה למעלה ממך. אדם שואל לפעמים את עצמו שאלה. איך עליי מסתכלים בשמיים? מה חוות דעת הקדוש ברוך הוא עליי? מה אתה חושב? התשובה היא, דע מה למעלה ממך, מהמעשים שלך. אתה קובע לעצמך את הכל, לא מישהו אחר. איך אמרו? מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך.